יש ייחוד לבית הספר הזה. במעבר זה שמגיעים לכאן הרבה תלמידים מאוד מוכשרים מכל הארץ. זה מקום שמרכז בתוכו המון המון סוגים של מוזיקה, ובכל תחום מוזיקלי מלמד הבן אדם הכי טוב בתחום שלו. נגמר הזמן, פייק או בלק. אני, כשאני מדבר עם התלמידים, שנותן להם ביקורת נגיד, או מתייחס לשיר שלהם, אני מתייחס לזה כאילו הם הולכים להיות כל אחד מה שהוא רוצה להיות, כן? כל אחד מה שהוא חולם להיות. תשים טיפה אוברדרייב נמוך על הבאס, שכל הזמן... אתה יוצא מפה עם ידע מוזיקלי, אתה יוצא מפה עם קשרים בין סטודנטים, הרכבים שמתחילים להיווצר תוך כדי הבית ספר. יש פה את כל האמצעים, ממש. אני בא בלי כלום. יש לי פה את כל התוכנות שצריך, את כל הפלאגינים שצריך. יש תקשורת בין הסטודנטים, כלומר, זה לא איש איש לעצמו, לא כל אחד בא ללמוד את המקצוע שלו וללכת. הם מאוד מאוד ביחד. הקלישה הזאת שמוזיקה מחברת בין בני אדם, פה היא באמת, אנחנו מביאים אותה הלכה למעשה. היופי פה המפגש עם השטח, עם המורים שהם אנשים שעובדים בשטח. הופכים למורים מתוך הרצון הזה להפגיש את הסטודנט עם השטח האמיתי. חביבי, ככה עושים את זה. איך עושים שזה יעבור? בוא נלמד. אני חושבת שבית ספר הזה נותן המון אופציות להתמודדות עם המקצוע בחיים האמיתיים. זה ללמד אתכם להיות הכי טובים שאתם יכולים בתוך עצמכם. דבר ראשון, שאני מגיע לקורס, אני רוצה להכיר אותם ולתת להם תחושה שהם נמצאים במקום שבו הם מקבלים משהו בגובה העיניים. לכתוב הכי טוב שהוא יכול לכתוב, להלחין הכי טוב שהיא יכולה להלחין. מה שאני רוצה להעניק לסטודנטיות זה להכיר להן כלים שמאפשרים מקום ליצירה. הקורס שלי הוא בעצם קורס שהוא גם נוגע בכתיבה, גם בביצוע וגם בעיבוד. משפט מסוים שנצבע בלחן מסוים מקבל קונטקסט חדש, ואחרי שעשית את זה, איזה אקורד שמת עליו, איזה טנשן, שופך עוד אור. הניסיון שלי הוא לבוא ולהעביר להם את התהליך שאני עושה עם עצמי, עם כל שיר ושיר שהוא בסגנון אחר לחלוטין, ממקום אחר בעולם. השאיפה שלי היא פה לזרוק אותם למים. בסופו של דבר, אתה נוגע פה גם בג'אז וגם בקלאסי, במחזות זמר, במוזיקה קלה, בהפקה, במוזיקה לקולנוע, בג'ינגלים, באנסמבלים. הם מקבלים פלט הצבעים שמאפשרת להם להיות הוונגוך שהם רוצים. יוסי בנאי אמר משפט כזה, שאיפה שאנחנו חיים אתה לא יכול להיות רק זמר או רק שחקן, אתה צריך להיות גם זמר וגם שחקן וגם מפיק וגם מאחורי קלעים. אם כבר לבוא ללמוד מוזיקה, אז לבוא ללמוד במקום שהוא מקום אקדמי, שיש בו גם את המוזיקה הפורמלית, האולד סקול, וגם חדשנות וקדמה. ואם אתה מגיע כדי להיות אומן יותר טוב, וכדי להגיע למקום שבו האומנות שלך תגיע אל העולם בדרך הכי, הכי יפה והכי מוצלחת שיש, לא תמצא מקום יותר טוב מהמקום הזה. התרומה של המנטורים לסטודנטים היא משמעותית ביותר, והמפגש הבלתי אמצעי הזה הוא ערך שלא ניתן לקבל אותו, אלא דרך האנשים שמובילים את התעשייה. זה נורא פשוט, כי אני נורא אוהב את המקום הזה.